תראו, הפעם עשינו תהליך שהוא תהליך מובנה של בניית תקציב בשיתוף, בדגש על שיתוף המנהלים. כל מנהל לקח את הזמן שלו, נתתי לו שבועיים, ישב על התקציב, ישבנו ביחד עם המסגר, אחד אחד. זאת אומרת, עכשיו המנהלים יראו את התקציב, לא יאמרו את זה. ככה צריך לעשות. תן לו, תן לו. שנייה, תלפני. אולי בשירותים. מי חסר? ליאור? ליאור. תמיד ליאור. אתה חדש. תמיד, מה זה חייב לשים לו איתורה. לדעתי איפה.